פעם מפה, לא, שמה קרה, מה אכפת לך? מה זה מעניין אותך בכלל? זה לא מעניין. זה כמו שיש כאלה שחוסכים, כאילו אומרים, נגיד, אין להם כסף לקנות הספר, כי הם צריכים לחסוך כסף למצבה. אין לו כסף, אני אומר, מצבה, אני צריך לחסוך כסף למצבה, אפילו יתברו אותי. והנה, הוא אומר, אני צריך לחיות עוד, הוא אומר, אין לי, הוא אומר, אני צריך כסף לאכול. מה לאכול? אתה הולך למות בכל מקרה. לפחות תבין משהו. לפני שאתה מת. כן, למות בכל מקרה תמות. לפחות תבין משהו, תבין עכשיו. כי אם יש לך אור, כסף לפרוסת לחם, או לספר, לספר. ככה זה עובד. ואם אומרים לך... תקרא אותו ותוכל תעזבי. ואם אומרים לך, אם אתה קורא אותו אתה מת, אז תקרא אותו ותמות. הרי זה היה הניסיון של משה, שאלוהים אמר לו, לא הבני אדם וחי. אז אמר לו, טוב, מה צריך? לא, לא. בשביל זה, תמות. זה שווה, כי זה שווה. היה לי אז חידוש יפה דווקא. עכשיו, ומי שחושב שזה לא שווה, שיסביר לי למה הוא חי. כאילו, תכלס, אין לך שום סיבה למה אתה חי. ואתה בוודאות הולך למות. אנשים יכולים להגיד לך, אני חיים בשביל X, Y, Z, ובשבילהם זה כל העולם. אני רוצה להגיד לך משהו, גם הקיר הזה, מאוד קשה לי לשכנע אותו לקרוא את הספר. בסדר, אז אין לי כוח, לא צריך לשכנע את כולם. אם נתאמץ, נגרום גם לקיר לקרוא את הספר. אבל לא חייב, מי שעדיין שקוע, בסדר, לא חייב אחד אחד, יש בתי משוגעים מלאים, אנחנו צריכים חוטבי עצים ושואבי מים תמיד, נכון? אז שישארו חוטבי עצים ושואבי מים. כן, מה רצית אתה להגיד? לא.